אנחנו באתר מפתח התקציב, והפעם נדבר על ארגונים. בואו נחפש את נעמת. אני בוחרת את נעמת. אני נמצאת בדף הארגון, יש כאן נתונים גם מרשם העמותות, גם מגיידסטאר, וכמובן מהתקציב. אז קודם כל, אני רואה שזו עמותה עוסקת בתחום מוסדות חינוך. הנתון הזה מגיע מהסיווג העצמי של הארגון אצל רשם העמותות. זה כמובן בעייתי כי הארגון יכול לעסוק בהרבה תחומים שונים, אבל יהיה חייב לשייך את עצמו תמיד רק לתחום אחד. וזה גורם להטייה במיון של ארגונים. אז למשל, אם נסתכל כאן על ארגונים נוספים בתחום, נראה רשימה של ארגונים שמסווגים את עצמם כמוסדות חינוך. ואנחנו לא נדע אם יש להם עוד פעילות, אם הם גם מוסדות דת או גם עוסקים בנשים או במיעוטים וכו. עכשיו בואו נראה איזה כספים הארגון... הרשימה הזאת מסודרת לפי ההכנסה העצמית של הארגון. הרשימה הזאת מסודרת לפי גובה המחזור הכספי של הארגון, ונוכל לבחור ארגונים קטנים יותר או גדולים יותר. עכשיו בואו נראה כמה כסף מקבל הארגון מהממשלה. יש לנו כאן נתונים גם על התקשרויות וגם על תמיכות. אנחנו רואות שממשרד החינוך, חינוך התיישבותי, הארגון מקבל הכי הרבה כספים. נפתח ונראה שהכל כאן מגיע בתמיכות, ואלה נושאי התמיכה והסכומים. עכשיו השני הוא משרד הכלכלה, וכאן הכסף הוא ברובו מהתקשרויות. אם נרד עד הסוף למטה, אז נקבל כאן כל הנתונים האלה בטבלה. כאן אנחנו רואים את הטבלה לפי תקנות, מהן הארגון קיבל תמיכות. אז כאן זה יהיה מסודר לפי תקנה, ועבור כל תקנה יהיה טווח השנים שבהם הגוף קיבל כספים מהתקנה. אם נגלול למטה, נראה תופעה קצת מוזרה. יש לנו כאן מספר תקנה, פעמיים אותו מספר, אבל עם שמות שונים וגם שנים שונות. בואו נלך לתקנה הזאת ונראה מה קורה שם. אני אלחץ על הקישור, ובתוצאות החיפוש אני מקבלת אפילו שלוש תקנות כאלה. שימו לב, לכולן אותו מספר, אבל השם לפעמים קצת שונה וגם המיקום שונה. אז בין השנים 16-17 קראו לזה השתתפות בהחזקת ילדי נשים עובדות במעונות יום משפחתונים, וזה היה תחת משרד הכלכלה. אחר כך זה הפך למעונות יום משפחתונים, סבסוד שהות ילדי הורים עובדים, זה כבר לא נשים, ועכשיו זה נמצא תחת תעסוקה. ואחר כך זה עובר שוב להיות תחת משרד הכלכלה, אבל עם אותו שם. אכן מבלבל, ואנחנו נראה הרבה תופעות כאלה של תקנות מטיילות, שגם משנות את השם אבל לא את המספר, או את המספר ולא את השם, או עוברות מבין סעיפים וכו'. עכשיו אני אחזור לדף של הארגון, ואני אבחר בטבלה הזאת תצוגה אחרת לפי פירוט כלל התמיכות. וכאן הטבלה מסודרת לפי תמיכות, לפי הנושאים, ולכל שנה תהיה שורה נפרדת. אז למשל, בתמיכה בנושא מצילה, תפעול והוצאות שותפות, תהיה לי כאן שורה אחת עבור 2008, ואחר כך שורה נפרדת עבור 2009. מה עוד אפשר לראות בטבלה? אפשר לבחור תצוגה לפי כלל המכרזים והפטור ממכרז. ואני רואה שנעמת ביקשה פעם אחת פטור ממכרז בנושא פרסום כוונה להתקשרות, ואם אני אלחץ על הקישור הזה, אני אגיע לדף עם הפרטים על המכרז, ויש כאן גם חוות דעת מקצועית שיהיה בה את הנימוקים לקבלת הפטור. אני חוזרת לטבלה, אני יכולה לראות כאן גם סיכום ההתקשרויות. כאן יש לי טבלה של כל התקשרויות לפי המשרד שמבצע את הרכש. אז למשל, עם משרד הכלכלה, בסך הכל היו התקשרויות בסכום 2017 אלף שקל בין השנים 15 ו-16.
ומשרד החינוך חינוך התיישבותי בשלושת השנים האלה, 15-18, זה סך ההתקשרויות. ויש לי כאן עוד תצוגה נוספת לפי פירוט כל ההתקשרויות. וכאן תהיה לי שורה עם פירוט עבור כל אחת מההתקשרויות. וכמובן את כל הנתונים אפשר להוריד לאקסל. עד כאן נתראה בסרטון הבא.